בעיניי משהו שמאוד מיוחד בשירות בחיל הים זה קודם כל השטח. זה לא להיות על האדמה, היבשה, זה להיות בים. כבר זה שם אותך במצב שהוא לא רגיל. חיים פה 60 אנשי צוות על 60 מטר אורך של ספינה. הקשר פה עם אנשים הוא מאוד מאוד חזק. להיות כל הזמן 24/7 עם אותם אנשים, אתה מבין כמה זה חשוב לדעת להסתדר ולעבוד נכון אחד עם השני. זה שירות מדהים ומיוחד, שמי שמחפש גם פיקוד, גם אתגר, גם עבודה עם אנשים, זה הבחירה הכי נכונה בעיניי.